הוא קשור למשהו, תנועה יותר רחבה, שנקראה נזירות מדבר יהודה. אני אסביר שנייה למה אני מתכוון. אנחנו צריכים לחזור לימים הראשונים של הנצרות, ולימים של ישוע והשליחים והתלמידים, המאות הראשונה, השנייה, השלישית לספירה. מה שקורה שם זה שהנצרות הייתה דת אסורה. כלומר, היה אסור לפי חוקי האימפריה הרומית להיות נוצרי. ומי שהיה נוצרי, היו מקצרים לו את הראש. או במקרה פחות עדין, תוקעים, שמים אותו על עמוד בצורת צלב, כמה מסמרים, וככה החבר'ה היו משתכנעים לא להמשיך להיות נוצרים. בסדר? ואז מתפתחת כאנטיתזה, בעצם הנצרות הופכת להיות דת סודית, כלומר, אתה לא הלכת עם שלט, אני נוצרי, למה מקצרים אותך, בסדר? ואנשים שמתו, קראו להם מרטירים, מרטיר בלטינית זה קדוש, כלומר, אנשים ששילמו בחייהם על האמונה שלהם בנצרות. שהיד בלעז. והשנים חולפות, ובשנת 324 לספירה מתחולל שינוי דרמטי, שמה קורה? שהנצרות מדת אסורה הופכת בתהליך מאוד מאוד מהיר של כמה עשרות בודדות של שנים, בערך 25 שנה, הופכים להיות מדת מותרת, אחר כך הופכת להיות דת האימפריה. כל האימפריה מתנצרת, אז כלומר אותם קדושים זה, פתאום הם מותר להיות נוצרי, כולם, הקיסר, כן? הלני, ואחר כך הבן שלה, יוסטיניאנוס, הופכים בעצם את הדת הזאת לדת האימפריה. הייתה מלחמה בין שני קיסרים, נקרא לזה, בין שני מלכים. אחד היה מהתקופה של בן אלים, השני נתה לכיוון הנוצרים, והיה עניין של מי מנצר את השני, ואז הדת הפכה להיות, כל אלה שהיו בן אלים הפכו למעשה להיות נוצרים. יוליאנוס. יופי, ואנחנו רצים קדימה. ואז הנוצרים הופכים להיות נותני הטון באימפריה הרומית. כלומר, מי פתאום אנשים שהתחבאו במדבריות, וזה פתאום הפכו להיות אנשים מאוד מאוד במרכז. ומה שקורה, כמו שקורה הרבה פעמים, כשהון פוגש שלטון, שווה שחיתות, בסדר? ואז מה שקורה במאות הרביעית, חמישית לספירה, בעצם שהנוצרים, הבישופים של ירושלים, הופכים להיות מאוד עשירים, והוא בהכרח גם מאוד מאוד מושחתים. ואז קם איש ששמו חריטון, ובעצם קרא לצאת ולחזור, לא להיות עשירים ומסואבים, אלא לחזור לימים הראשונים של הנצרות, שאנשים שגרו במדבר, שהתחבאו במערות, שחיו חיי צניעות ופרישות, מנשים, מבשר, מהרבה מאוד דברים. וחריטון הזה מקים לו מנזר, פה במעלה הנחל, שנקרא מנזר חריטון. אולי אתם מכירים את החריטון ליד תקוע, בגוש עציון, מערת חריטון. גם המערה נקראת מערת חריטון, כי נמצאת ליד מנזר חריטון. חריטון הקים כמה וכמה מנזרים, ובעצם הוא מחולל תנועה הפוכה, שנקראה תנועת הנזירות, לעזוב את העיר, לעזוב את חיי השפע, ולחזור לחיות כמו הנוצרים הראשונים, כמו יוחנן המטביל שכתוב שהלך במדבר לבוש אזור בד ברכה לי המילה. כלומר, אנשים שחיו בתנאים מאוד מאוד קשים. ולתנועה הזאת קוראים, זו תנועה שהקיפה אלפי אנשים, צריך להבין, אנשים שחיו חיי עשירים ברומא, ביוון, בכל המזרח התיכון, מחליטים ביום בהיר לעזוב את הכל, לעזוב את האישה, לעזוב את הילדים, לעזוב את הכסף, ולהגיע לאיזה חור במדבר יהודה, ושמה לחיות עד ימיהם האחרונים. בסדר? זו תופעה מדהימה. מסעות הצלב. לא מסעות הצלב, בכלל לא קשור. בסדר? זה מאות שנים לפני מסעות הצלב. מסעות הצלב זה היו חיילים, אנחנו מדברים פה על אנשים שמבחירה צלולה הולכים למנזרים במדבר יהודה, בסנטה קטרינה, בן אדם, חבר'ה, של אדם שהלך מנחת בנמל עזה, הוא גר ברומא, הלך 400 קילומטר עד סנטה קטרינה, זה כרטיס כיוון אחד, בסדר? הוא לא, אין יציאה.
בסדר? אין חזרה. מה הכלכלה שלהם? מה זה? איך הם, איך הם חיו? קודם כל הם חיו במקומות שיש לידם מים. בסדר? כי בן אדם צריך מים כדי לשתות. אבל הם היו חיים חיי שיתוף. כלומר, חלק מהתפיסה של חריטון זה שהם גרים במעין קומונה, בסדר? ובמשך השבוע הם לפעמים מתבודדים במערות התבודדות שנקראות לאורות, בסדר? ורק בימי ראשון כולם מתכנסים למנזר ובעצם לתפילות וזה, ואז חלק עובדים בתוך המנזר, עושים שמן, עושים יין, תופרים כל מיני סלים, כל מיני דברים שבן אדם יכול לעשות באותו מקום. אז התופעה הזאת, תופעת הנזירות, הייתה מאוד מאוד מחוברת למדבר יהודה. הם קראו לה המדבר של העיר הקדושה, בסדר? כי אנחנו פה קרובים לירושלים, ופה בעצם כל החיים של יוחנן המטביל ושל ישוע התרכזו במרחב הזה. יש סיפור נוסף על אליהו הנביא. בסדר? אנחנו יודעים שהברית החדשה גם מאמינה בברית הישנה, ויש לנו בסיפור על זה שאליהו הנביא מגיע למקום שנקרא נחל קרית. קרית זה חף רש יוד תף, כן? ושם העורבים מאכילים אותו לחם ומים, ומפה הוא נודד להר סיני. בסדר? להר חורב, יותר נכון. זה חלק מהמסע של אליהו הנביא בהתגלויות שלו. בסדר? לפי המסורת היהודית, נחל קרית זה סיפור בעבר ירדן המזרחי. בסדר? מדינת ירדן של היום, אזור הר נבו, מי שמכיר. אבל המסורת הנוצרית לקחה את זה לנחל פרת. כן. נחל קרית? נחל פרת. זה פה נחל פרת? זה פה? לא, למעלה. אז מה זה שויס מועדה? ודי קלט. כלומר, הערבים מחלקים את הנחל לשמות שונים. ודי פארה, ודי קלט. לא, הכל ביחד, אבל למעלה זה הישם שלו, אין נבות, יש, אין פארה, אין פארה. נעם. ומפה להיריחו מה השם? ודי קלט. ודי קלט, סבבה. יופי, אז אנחנו בתנועת הנזירות, כמובן שכל, עכשיו זה מדובר על מאות שנים ואלפי אלפי אלפי נזירים שגרו בכל רחבי מדבר יהודה. בסדר? שוב, המדבר של העיר הקדושה, כנסיית הקבר, זה בעצם העוגן הנוצרי החשוב ביותר בעולם. בסדר? וזה החצר האחורית שלו. וזה מאוד מאוד מעניין. עכשיו, זה פסק כמובן עם הכיבוש המוסלמי של ארץ ישראל. בסדר? המוסלמים מגיעים, טובחים בכל מי שזז, עוד לפני זה הפרסים כובשים, ב-624, כובשים, טובחים, הורסים את המנזרים, ולכן ברוב המקומות מה שנשאר לראות זה רק שרידים. יש מקומות שאפשר לראות בודדים שחיים כמו אז. בסדר? יש מנזר מעל יריחו, שנקרא קרנטל, מנזר יווני אורתודוקסי כמו זה, בסדר? ששם יש מעט מאוד נזירים, גם פה יש נזירים, יש פה בערך 10 נזירים שנמצאים פה, ועוד דבר מעניין, שיש פה במורד הנחל, יש כמו פעם לאורה, תא התבודדות, כלומר יש נזיר שיושב, למה, איזה 10 קילומטר מפה, 700 מטר בערך, הוא יושב שם כל השבוע, המטיילים שאומרים שם, יש לו איזה כלי בחוץ, שמים לו בקבוק מים, אם שמים שמים, אם לא שמים, אכל אותה, והוא חי שם. ממש הד לאותו סיפור, אבל למעשה כל תנועת הנזירות של מדבר יהודה היא בעצם למעשה נעלמה מהמפה, למעט באמת מקומות בודדים, וכמובן זה לא כמו פעם, ראיתם, יש תחבורה ברוך השם למעלה, מפה מעלינו כלי התחבורה, יש להם גם טרקטורון שלוקח אותם למעלה, בסדר? כלומר זה לא כמו פעם שבאמת הגעת והיית מנותק מהציביליזציה, אבל עדיין משהו זה. בגדול אנחנו נתכנס פנימה, אני לא נכנס לכנסיות, אנחנו נעמוד ליד הכנסייה מבחוץ ונסביר על הסיפור של המקום הזה. טוב. יש את מה שנקרא קריפטה. פירוש המילה קריפטה בלטינית זה מערה, אבל בשפה שלנו זה לא מערה יענו טבעית, בסדר? זה בעצם הדבר המרכזי בסיבה למה הקמנו את זה פה. אז הסיפור של פה חוזר לאליהו הנביא, בסדר? שהיה בנחל קרית, סלש, שהם תרגמו את זה לנחל פרת, ויחסו את המקום הזה לנקודה הזאת. נקודה שנייה קשורה לסבא וסבתא
של ישו, ישוע הנוצרי, בסדר? והסיפור הוא כזה שיהויכין, שהוא אבא של מרים, אמו של ישו, בסדר? הסבא, אשתו נכנסה להיריון בגיל מאוד מבוגר. אשתו שקראו לה חנה, אנה, סנט אנה, כן. וכשהיא נכנסה להיריון, אז אמרו מה שיגידו שזה לא ממנו, והוא התבייש וזה, ואמר לה תלכי תתחבי במדבר. ואז הוא הולך איתה ביחד למדבר, הם מגיעים למערה, שלפי המסורת הנוצרית נמצאת שם, זה הקריפטה, זה הכנסייה, שבעצם הלב של המקום זה המערה. ובמערה יהויכין, הסבא שמע קול שאל תפחד, לא יצחקו עליכם, הוא אמר לה בוא נברח למדבר שלא יצחקו עליהם, לא יצחקו עליכם, כי אשתך נושאת ברחמה את בן האלוהים. בסדר? כלומר, זה הסיפור שמופיע בברית החדשה. כלומר, מי אמר שזה פה? אף אחד לא אמר, אבל זה חלק מכל הסיפור הנוצרי. הנוצרים מאוד מאוד מאוד, החל מהתקופה הביזנטית וכלה בתקופה הצלבנית ובואכה המאה ה-20, בסדר, מחפשים לציין את המקומות שהראו בהם הסיפורים של הברית החדשה והברית הישנה. והמסורת הנוצרית לקחה את הסיפור של אליהו הנביא, חיברה אותו עם הסיפור של יהויכין וחנה, אנה, ועשתה אותם במקום הזה. עכשיו, ברגע שהסיפור, ככל שהסיפור הוא יותר מרכזי, סליחה, בהוויה הנוצרית, אז כמובן המקום יתפוס מקום יותר מרכזי, יבואו אליו יותר מבקרים וכולי וכולי. אני מסב שנייה את תשומת לבכם, סליחה, לפרגולה שבה התחלנו, את הסיור במקום הזה. מה עוד יש להגיד? אמרנו שיש פה בערך 10 נזירים שחיים פה, זה כנסייה יוונית אורתודוקסית, כנסייה מאוד עשירה. באים מיוון הנזירים? הנזירים אולי הסבא רבא שלהם בא מיוון, כן? מי מגיע לפה? יש כנסייה יוונית אורתודוקסית מאוד חזקה בירושלים. כלומר, אחת הכנסיות הכי חזקות בתוך הזרם הקתולי, יש קתולי פרוטסטנטי, בסדר? בתוך הזרם הקתולי, אחד הזרמים הכי חזקים במזרח התיכון זה היווני אורתודוקסי. כלומר, הכנסייה היוונית אורתודוקסית היא מאוד עשירה, בסדר? רוב המאמינים שלה חיים באזור ירושלים, בית לחם, כנסייה מאוד מאוד חזקה, ויש חלק מהאנשים, מהמאמינים, שבעצם רוצים לסיים את חייהם או לחיות את חייהם במנזרים, וזה אחד הטובים שבהם. כלומר, וכמו שאמרתי, פעם כל נושא של ביקורים וזה היה אסור בתכלית האיסור. היום בעצם זה חלק מההכרה שלהם, בסדר? מזה שהם מכירים אותם, הם לא תקועים להם באיזה ג'אבל במדבר שאף אחד לא יודע ואף אחד לא מכיר, אלא... סרטבה זה משהו אחר. סרטבה זה מצודה חשמונאית, בסדר? אין שם נזירים. מה שכן יש נזירים זה בקרנטל ביריחו, מרחק של, אני יודע מה, שעתיים הליכה מפה, שעתיים וחצי, משהו כזה, בסדר? שזה גם יווני אורתודוקסי, כלומר יש איזשהו קשר, כלומר הנצרות של היום התקדמה בסוף משנת 400 לספירה, חלפו בכל זאת 1600 שנה, כן? את החיים של הפעם, של הקוביניון, של המנזר המשותף, עם הלאורות, של ההתבודדות במשך כל השבוע, זה קצת פסה מן העולם, אבל כן יש אנשים, וזה כן צריך להגיד, שעוזבים את חיי העיר ובוחרים לגור פה. יש פה עבריינים שבאים לרצות עונש במנזר? לא, זה לא מגיע כחטא, זה לא אתה בא לחפר על חטא היחד, זה הפוך. אבל יש, אני יודע שבסנטה קטרינה היו מגיעים גם כאלה. זה נכון. נכון. כלומר, זה אנשים שבעצם בחרו לחיות את חייהם, לקדש את האל וכולי וכולי. בואו, אנחנו ביקש ממני ממש שבאחד אנחנו צריכים להיות מאחורי הדלת. אז בואו, אנחנו יורדים. יש פה שירותים, מי שרוצה פה משמאל. רגע, הם דוברי יוונית או... ערבית דווקא? כן. כמו שאומרים יורדים. לא, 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 לא. סליחה, אוי, סליחה. אני אעשה כמה תשובות. אני אעשה כמה תשובות.